רד למטה, טוב מאוד, טוב מאוד. יאללה. תוריד קצת מהירות. בסדר גמור, איפה הכלים שלנו? פה. אתה רואה אותם? הם הולכים שם מכות. תיזהר מה סוחרת, מאחוריך, אתה רואה מהירות. 101. תהיו ערניים אחורה כל הזמן, ערנות מלאה פה עכשיו. וואי, זרקו שם לוחם. העיפו אותו. איפה? קינמון, זעיר 4, נכנס עם גרשוני להורדה. וואי, הם מכלים אותם במכות. קינמון קיבל. את מי? את הלוחמים על הגג.